כל השם, נשאר לך. אנחנו מביאים אותה לאט לאט, אבל אנחנו נביא אותה. יש לנו מעלה סבלנות. יש לנו סבלנות. יש לנו חוץ, יש סבלנות. לא יפה, אני מרים אותה. כן, הכל השם. אח שלי, אם הכל המגיעה, אני צריך שאתה תרזן את המשקל שלי. לא, עם הגן. אז אתה תביא אותך, בסדר? אחר כך נגיד לך את הרבה סבלנות. Thank you.